אה, סיימנו יחד עם הדלקת נרות שבת קודש פעם שעברה. מה זה הזכות של הדלקת נרות שבת קודש? בטח זכיתם כבר להדליק נרות עם הרבה דמעות של שמחה. ותזכו לילדים צדיקים. אנחנו היום עוסקים באחד הדברים המיוחדים של שבת קודש. אני שמח מאוד לדבר על זה. יום שמחה בשבילי. זמירות שבת קודש. אין בית, ואני מקווה כך, ואם לא רוצו לקנות, שאין לו זמירות שבת. יש היום זמירות שבת לכל העדות. מי? כל מקדש בי עד אגד אלך אלוקי כל נשמה. ממשיך ביום שבות אין, אין, איזה יופי. אין עדה שאין לה שירי שבת מרניני לב. מרניני לב. אבא שלי היה יושב בשולחן שבת עם זמירות שבת ודמעות על לחייו. שירה לכן חיי. זמירות שבת זה הדבר המיוחד, המיוחד בעם ישראל, ששם אפשר להביא את האישה, את הילדים, לפסגות. האמת, שאסור לספר את זה. אבל אני אספר. כיוון שזה כבר פורסם בספרים ובהרבה מקומות, אני אומר. אתם יודעים שמרן הרב שך היה קודש קודשים להשם ולתורתו. קודש קודשים להשם ולתורתו. הרב שך התבטא פעם ביטוי שאני לא הייתי אומר אם זה לא היה נחשף. הוא אמר, אני לא זכיתי לבן תלמיד חכם, היה לו בן, אבל ברוך השם, לא זכיתי לבן תלמיד חכם בגלל דבר אחד, לא שרתי בבית עם הילד שירי שבת. עשיתי קידוש, אכלנו, ברכנו רצתי ללמוד. לא. לא. ללמוד זה חשוב, ונדבר על זה בעזרת השם. אבל זמירות שבת, חייבים להביא להם מקום במשפחה. הילדים מחכים לזה, לשמוע את אבא שר איתם ביחד, יאלו, מה, יאלו, מה, יאלו, מה, יאלו. מה, נגיד הללו. מחכים, מחכים לריקוד עם אבא. אני קם באיזה שולחן שבת ורוקד עם הילדים, רוקד איתם. היי דילללה, ויידללה, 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 וייי ייי. זמירות שבת, זה נותן שפע של קדושה. זה תפילה לבורא עולם. לכן, צריך לדעת לתת מקום מיוחד בשולחן שבת לזמירות שבת. לא צריך להכביד על הילדים. אבל מקום. לפי הגיל שלהם, לפי המצב שלהם. זמירות שבת. זה א' ב' של שולחן השבת היהודי. יש זמר גדול. אברהם פריד. פעם הזדמן לי להיות באיזה זיץ, ככה דיבוק חברים, שהזמין אותי להרצאה, ואברהם פריד היה שם לשיר כמה שירים. אברהם פריד שר איזה שיר, "כי להודעות אדונה שלום", ואני אמרתי סיפור יפה. וזיברתי על שבת קודש. סיפור מאוד מעניין. אברהם פריד אומר לי אחרי זה, הרב זעיד, אני רוצה לומר לך משהו. אדם יקר. אברהם פריד הוא חסיד חב"ד. והוא אומר לי, הרב זעיד, תדע לך, שכשאני התחלתי להתפתח, ברוך השם, פיתוח קול, שירים, באתי לרבה. קודש הקודשים, הרבה מחב"ד. ואמרתי לו, הרבה, מה הרב אומר? איך אני אצליח בעזרת השם בתחום הזה של השירים? הרב ייתן לי ברכה. אמר לו האדמו"ר מחב"ד, איזה יופי. קח שתי טיפים ממני. טיפ ראשון, אתה מתחיל להופעה, קח קופת צדקה, שים דולר בקופת צדקה, ותגיד, הכל זה בורא עולם, זה לא אני. זה דבר בפני עצמו מדהים. אשליך על השם יהבך, אל תעמוד עם גאווה, אני ואני ואני, הכל בורא עולם, שים שקל. אבל אומר לו עוד דבר, הכל שלך, והשירים, אתה שר בחתונות, בהופעות, קדושה, אבל אמר לו הרבי מחב"ד, שבת קודש, אתה יושב לשיר עם הילדים שלך. אין כזה דבר שתלך למקומות בלי הילדים, בלי שולחן שבת עם הילדים. הוא אומר לי, הרב זעיד, תדע לך, שעכשיו, ככה הוא סיפר לי אז, לפני הרבה שנים, הזמינו אותי לאיזה לא... בית מלון מפואר ביוון. איזה משפחה של עשירים, הם רוצים איזה שבת. אמרתי להם, אין בעיה, נשאיר לכם, נהיה איתכם, אבל תביאו לי חדרים לכל המשפחה, וליל שבת יושב המשפחה שלי, אני שר איתם, ואחרי זה בא אליכם. לא, לא הסכימו, תהיה איתנו, מה פתאום כל ה... אמר להם, תודה להתרעות. אמר לו הרב במחבת, סוד ההצלחה. שב, תשיר עם הילדים שירי שבת. זה רוממות. זה תפילה, זה יראת שמיים, זה שמחה. זה הזכות. זמירות שבת קודש. אני רוצה לשתף אתכם בסיפור מרנין לב. היה לי הרצאה, שבת כמובן, יום שישי אני נוסע להרצאה, במקום שנקרא אכזיב, טרוף העולם. נהריה. אני נוסע. באמצע הדרך, איזה רכב לפניי, לא עלינו, ברח לו גלגל, תאונה מחרידה, סגרו את הכביש. <coughs> עד שיבוא מד"א ויבוא זה. סגרו את הכביש. אני מסתכל על השעון, שבת, דרך אגב, צריך לזכור שיוצאים לשבת, צריכים לצאת מוקדם, לא להתעכב בחילולי שבת, דבר מאוד חשוב. אני מסתכל על השעון, שבת? ואני רואה שאני לאכזיב לא מספיק להגיע. אני מבין דברים טלפון, תמצאו רב אחר, אני מצטער, אני אנוס, תקוע כאן עם רכב, מה אני יכול לעשות? היה סייעתא דשמיא. היה איזה עוד סמינר שם ב... ליד נהריה, הביאו רב אחר. בסדר, ברוך השם. אבל עכשיו אני חושב לעצמי, איפה אני אהיה בשבת? אני רואה, פותחים את הכביש, לידי בית אליעזר. אני אומר לנהג, כנס לבית אליעזר, נחפש פה איפה להיות שבת. מה, הרב? אין מה לעשות. חצי שעה שבת. זהו זה. נכנסים לבית אליעזר. אני הולך לבית כנסת. עומד שם גבאי, מסדר, אני אומר לו, כבודו, אולי אני יכול להיות אצלכם בשבת? הוא אומר לי, אין בעיה, אבל אתה יודע, אנחנו זוג מבוגר, אין לנו לאכול, אין לנו כלום, מה, מה אני אגיד לך? עוד אני מדבר איתו, מגיעה איזו אישה, מתחילה לבכות, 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 איפה הרב? אומר לה, גבאי, הרב עוד לא הגיע. אבל יש פה איזה רב אחר, זה הרב זעיד פה, מחפש איפה להיות. מה? בא אליי. הרב, תעזור לי. אמרתי לה, אני אעזור לך, תעזרי לי קודם. מה קרה? אין לי איפה להיות. אומרת, מה זאת אומרת? אצלי. תמיכה? אישה כשרה, טהורה, בעלה נכה על כיסא גלגלים. נכנסנו הביתה, איזה בית, בלי עין הרע, איזה ריח. של החמין. איי, איי, איי. הכל בטוב טעם. טוב. הרב, שמחה, הנה החדר שלכם, תשבו. ארגנו, ישבנו. ואומרים לי הרב, עזרתי לך, תעזור לי עכשיו, בבקשה. כן, מה קרה? היא אומרת לי, הרב זעיד, והיא פורצת בבכי קורע הלב. הבת שלי... לפני חצי שעה באה ואמרה לי, זה בת יחידה שיש לי, בא לי נכה. זכינו לבת אחת. בת אחת, זה כל החיים שלנו. באה הבת שלי ואומרת לי, אימא, אני רוצה לבשר לך בשורה. ביום שלישי לא גיליתי לך, כבר שנתיים אנחנו בקשר, יש חתונה עם ערבים מאום אל מה? אמא, תבואי, יהיה יפה, זיקוקים, יהיה לנו חיים טובים, אל תדאגי. לא קרה כלום, אני יהודייה, הילד אחריי, יהיה ילד יהודי. האמא אמרת לי, הרב זעיד, אם זה קורה, אני מתאבדת. מתאבדת. מה יש לי בחיים? בעל נכה, ילדה אחת, גם זה מה שהיא עושה לי. בכיתי איתה ביחד. מיד הרמתי טלפון לרבי דוד אבו חצירה. דרך מישהו. הרב, מה עושים? רבי דוד אמר לי, רבי חיים, אל תדבר איתה מילה. מילה! רק דבר אחד, תארגן שם בבית זמירות שבת קודש, שהיא תשמע. זה ישפיע עליה. תראו ישועות. הלכתי אליי בכנסת, בין קבלת שבת לערבית, אמרתי כמה מילים. אמרתי, רבותיי, אני מזמין אתכם לעונג שבת אצל משפחת זה וזה, בואו כולם, שירי שבת, דברי תורה, סיפורים, בואו. כן, הרב? יאללה. הגיעו לבית שלה איזה 80 איש. מה זה שרנו? אה, אתם לא מבינים. אגב, אה, שרים, ועוד שיר, ועוד שיר, ושירים כאלה, ושירים כאלה, וכולם שמחים ומאושרים. והיא יושבת בצד, ואני רואה אותה בוכה. סיימנו אחרי ארבע שעות לשיר. אני זוכר את השיר האחרון, צמא לך נפשי, כולם, צמא לך. כולם התפזרו, היא באה אליי, אומרת לי, יכולה לדבר עם הרב? אמרתי, בטח. היא אומרת הרב, שמעתי את השירים, זה נגע לי ללב, אני רוצה לעזוב את הערבי הזה. חשבתי לעצמי, איזשהו חד שבת תהיה לי, איזה כיף. מה נשאיר על שולחן שבת? אללה הוא אכבר. הרב, אני רוצה לעזוב, אבל אני מפחדת. מוצאי שבת. חצי שעה אחרי צאת שבת הייתה על מטוס בדרך לחוץ לארץ. שנתיים הייתה שמה, להתחבות. היא חזרה לארץ אחרי שנתיים עם שם אחר. וברוך השם, כיום היא נשואה לבחור מקסים, מקסים, מקסים. חוזר בתשובה של הרבי, אה, איזה בחור. ואני עמדתי וחשבתי, איזה סגולה גדולה רבי דוד אמר לנו. אל תדבר איתה. אל תנסה להשפיע עליה. זה לא יעזור, יש לה אהבה, כאילו אהבה. אוי ואבוי, אנחנו נכנסת אהבה. אהבה של מכות. לא יעזור, אל תדבר איתה מילה אחת, לא. תשב, תשיר שירי שבת. צבא לך נב שהיא, קמא לך בפה ושא. תשיר את השיר הזה. תשיר זמירות שבת, אתה תראה איך שהיא תשנה כיוון. זה יפגע לה בנשמה, היא תשנה כיוון.

תראו מה רבי דוד לימד אותנו. אל תדבר איתה. אל תנסה לשכנע אותה. זה לא יעזור. יכלתי. יש לי כוח שכנוע. אני מדבר הרבה בסמינרים. אני אשב איתה, אני אנסה להסביר לה מה זה ערבי, זה לא חיים של תורה, זה לא חיים של קדושה. לא! אומר לי רבי דוד, יש דבר שיגע לנשמה. מה זה? סבירות שבת קודש. כשהיא תשמע את הצמא, כשהיא תשמע, נגיד לה, אלו, שלח לי, שלח לי, של... היא תשמע את זה, הלב שלה יהיה והנה זה קרה, בדיוק כך. תדעו לכם, זמירות שבת קודש הכניסו לילדים יראת שמיים. זמירות שבת קודש הכניסו שמחה לבית. זמירות שבת קודש זה הדבר שייתן לבית אורה ושמחה ושפע של ישועות. בואו נקפיד. על הדבר הנפלא הזה. סיימנו מנה, לא מריצים מנה הבאה. עומדים עשר דקות, רבע שעה, שירי שבת קודש. מביאים לילד הקטן לשיר, קום ת'שיר שיר. הקטן שקומד על הכיסא שר, טוב לי, טוב לי, תולעת פיך. מביאים לקטנים, משתפים אותם, שרים ביחד באהבה, בשמחה. קמים לרקוד, לרקוד! שולחן שבת הופך להיות שפע של שמחה, שפע של ישועות. זו הזכות הגדולה של זמירות שבת קודש. נזכה לשיר שירי שבת באהבה, בשמחה, עם הזמירונים הנפלאים, ולראות את הילדים, את המשפחה, שמחה, מאושרת, שפע, שפע של תפילה ושירה לבורא עולם. זכות גדולה מאוד. בעזרת השם, אנחנו ניפגש כאן בשיעור הבא עם גודל לימוד התורה בשבת, קדושה של לימוד התורה בשבת, בעזרת השם במפגש הבא.